מחנכים ואורחים נכבדים. שמח אני לפתוח את ערב ההוקרה למחנכים ולעוסקים בחינוך ברמת הנגב. ההשקעה בחינוך ברמת הנגב אינה ניתנת למדידה. השקעה זו נותנת את אותותיה בכל אורחות החיים שלנו ומשפיעה על כל חלקי המועצה, בכל הגילים ובכל הרבדים. לכם אנשי החינוך העוסקים במלאכת קודש זו מגיעה הברכה, החיזוק, הערכה והפליאה על פעילותכם בעשייה ללא לאות בשליחות יומיומית. רחלי היא מורה ותיקה ומנוסה, התורמת מהידע שלה ומניסיונה למורים חדשים בבית ספריים. מרכזת בחריצות את שכבת א' ב' ומשמשת כחברת הנהלה דומיננטית ובעלת דעה. על כל אלו, בכבוד, בהערכה ובהוקרה, ניתנת לך רחלי תעודת מחנכת מצטיינת. תודה מכל הלב. תודה זאת מילה קטנה עם משמעות גדולה. תודה מילה שמכילה המון. רוחב לב, אהבה, נתינה, שיתוף והכרה. בשנתיים האחרונות שולי מובילה קבוצת מחקר במסגרת בית הספר הניסוי. בהובלה זו התגלו יכולות רבות אשר תורמות לקבוצת המחקר והתגבשות קהילת המחקר הבית ספרית ופיתוח החזון החינוכי של בית הספר. חשיבתה היצירתית, ההשקעה ללא גבולות, המוטיבציה הרבה שלה ושל תלמידיה מהווים דגם עבור כולנו. מורה טובה, תמיד מקבלת כל דבר כמחמאה. מורה נפלאה ומצחיקה שחשובים לה התלמידים. את בשבילנו לא סתם מורה, אלא גם מישהי שאפשר לסמוך עליה. מישהי שעוזרת לנו בשעת צרה. מישהי תומכת ואוהבת. אנחנו לומדים ממך המון, ואין כמוך בעולם. אבי זכרונו לברכה נפטר בטרם עת, ביותי בת 11. והוא הספיק להשאיר חותם בערך חשוב מכולם בעבורו, ערך הנתינה, האהבה וכיבוד הזולת. ערך זה מלווה אותי בחינוך ילדיי ובחינוך תלמידיי לאורך כל השנים. עוד לפני לימוד המקצוע, התלמידים יודעים שאימי הם עוברים סדרת חינוך לערכים וכבוד הדדי לזולת. אני מקפידה על כך ולא מוותרת, והתוצאות הנלוות לאהבת המקצוע מוכיחות שהדרך בה בחרתי היא נכונה. גן ירוק ששומר על הסביבה. בהיותה גננת בגן אזורי מקפידה ליצור את הקשרים וליצור חיבור בין הגן לקהילה, תוך שימת דגש של קבלת השונה האחר. מעצבת סביבה חינוכית עשירה ומתפתחת הנותנת מענה פדגוגי, ערכי ורגשי. שמה דגש על שילוב ילדים בעלי צרכים מיוחדים ויודעת לקדמם להישגים לימודיים בהתאם ליכולותיהם. מתנדבת ותורמת לקהילת הגננות ברמת הנגב. על כל אלה ועוד מוענקת לך תעודה זו. לגננות היקרות, אני יודעת שמשרד החינוך עומד מאחוריכם ולוחץ עליכם להישגים לימודיים, אבל אני מרשה לעצמי, ממרום גילי וניסיוני, לומר לכם מספר מילים. תאמינו בדרככם החינוכית, ואל תשכחו שהמשחק הסוד של דרמטי, חצר הגרוטאות, היצירה, הטיולים בטבע, הם הלב הפועם של הגן, ולא המרדף אחרי הישגים לימודיים. הילדים ילמדו ויהיו בשלים לבית הספר, אם נדע לפתח את הילדים את הבשלות הרגשית הקוגניטיבית לפני המתנות ללמידה, ונדע לקדם כל ילד לפי יכולותיו. ושוב תודה לכולם על הכבוד שניתן לי ביום זה. טוב, אצלנו בחינוך הבלתי פורמלי, ראו איזה דבר מוזר.
תחום שמגדיר את עצמו לפי מה הוא לא. בהוקרה של משרד החינוך, במדריך בחינוך הבלתי פורמלי, מיצוב אחר של החינוך, ויש בו הרבה מאוד משמעות. זאת ההזדמנות להרים את הכפפה ולהכניס את החינוך הבלתי פורמלי לתוך הפורמלי, ולהרים את קרנו של המדריך שעושה הרבה למען הנערים, למען הילדים, ויש לזה תוצאות. תודה רבה. אז המצטיינת בתחום החינוך הבלתי פורמלי שלנו היא צורית חפר. ביישובי פתחת ניצנה, זו השנה החמישית. במהלך תקופה זו הפכה צורית את קערת החינוך על פיה. צורית מרכזת סביבה צוות גדול של מתנדבים, בעזרתה מפעילה את כל הילדים והנוער של פתחת ניצנה. מבית היוצר של צורית קמו מספר פרויקטים חינוכיים נדירים באיכותם, אשר מצויים כיום במרבית יישובי המועצה. צורית היא גם עמוד תווך בצוות הרכזים האזורי ומשמשת משענת מקצועית ואישית לחברי הצוות. אז תודה רבה. כמוביל בחר את כרמל פרחי, שהוא משמש כבר השנה השנייה מדריך בתנועת הנוער בני המושבים בקיבוץ משאבי שדה. כרמל דואג ליחס אישי לכל חניך וחניך, דואג שיגיעו החניכים לפעולות כדי שיוכל להעביר פעולות מצוינות, מגוונות. כרמל דואג להשתפר וללמוד כל הזמן, ובכך גם בעצם משפר את כולם, את כל הסביבה מסביבו, את החניכים וכדומה, ועל כך הלב והגשם, כל הכבוד לכרמל. ועם כל המחנכים עכשיו, כי אלון נעלה, כן, זו התשובה, הלב והגשם. אלון נעלה.